עם מוזמנים לססון לכולם. בסייעתא דשמיא היינו רוצים לעמוד על נקודה קטנה בענייני חג הסוכות. ידועה שאלה, שאלה מפורסמת מאוד, שמקורה במדרש, נסתבינו לשבת בסוכה, זכר לזה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, מושיב אותנו בסוכות, כמו שנאמר, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. והגמרא מביאה מחלוקת, הישיבה בסוכה זכר לענני כבוד, או הישיבה בסוכה זכר לסוכות ממש. אבל השאלה שכולם שואלים, למה בתשרי? למה בתשרי? הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה, גם בניסן וגם באייר וגם בסיוון וגם בתמוז וגם באב וגם באלול, בכל החודשים. אז למה נבחר? פסח זה הזמן שבו יצאנו ממצרים, כבר בחודש זה הזמן שבו יצאנו ממצרים. חנוכה זה הזמן שבו היה הנס, פורים זה הזמן שבו היה הנס, שבועות זה יום קבלת התורה. מה העניין שאנחנו יושבים בסוכה בתאריך הזה? לכאורה בתאריך הזה לא קרה כלום. אין בתאריך הזה כלום, יכלנו לשבת אותו דבר גם בראש חודש מר חשבן, אין שום הבדל, או בחווה א' תשרי. למה נבחר התאריך הזה בחודש הזה? מה יש בחודש הזה? ואולי נביא את השאלה הרבה יותר קשה. למה הרבה יותר קשה? אני רוצה לומר דבר שהוא פלא, לא ידוע. ישנו מדרש, המדרש נמצא בילקוט שמעוני פרשת פנחס. אמר רב לוי, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן בכל חודש וחודש מחודשי הקיץ מועד. הקדוש ברוך הוא רצה שבכל חג, בכל חודש יהיה חג. שבעה חודשים יש בקיץ, מניסן לתשרי, בכל חודש יהיה חג. גם כפי בחז"ל. בניסן פסח, באייר פסח שני, בסיוון שבועות, בתמוז יום זיכרון, באב יום הכיפורים, באלול סוכות ובתשרי שמיני עצרת. מדרש, ילקוט שמעוני, פרשת פנחס, דרשה של רב לוי. תמוז זיכרון, מה? בתמוז זיכרון, מה? מה רע? לא מה כבר? מה? מה? יום זיכרון של מה? של קבלת התורה, קבלת הלוחות. קרה הרצה, כאילו. בתמוז? תמוז, כן. למה לא נראה לך תאריך טוב? לא ידעתי, איפה אני עושה? אני גם לא ידעתי, עד שלא ראיתי את המדרש, גם אני לא יודע. מה הוא שונה מסיוון? מה? מה הוא שונה מסיוון? סיוון זה כמעמד הר סיני. משה רבנו ירד עם הלוחות באיזה תאריך? 17 בתמוז, לא? אמר אהרון, חג להשם, מחר, איזה חג? איזה חג יהיה מחר? קבלת הלוחות. קבלת הלוחות, זה היה חג, איך היו קוראים לחג הזה? זיכרון. לזכור את היום הזה שקיבלנו בו את הלוחות. יום כיפורים מתי אמור להיות? בתשעה באב. איזה חגיגה ישר? כניסה לארץ ישראל. אם המרגלים היו אומרים, תשמע, זה אחלה ארץ שבעולם, היו נכנסים לארץ יום ביום למחרת, או באותו יום, מתי באו? בליל תשעה באב. היו אומרים, הארץ הזאת מצוינת, בתוך יום היינו בארץ ישראל. אז איזה חגיגה הייתה? יום הכניסה לארץ ישראל. סוכות היה בחודש אלול, בתשרי היה שמחת תורה. זו התוכנית המקורית של הקדוש ברוך הוא. כך אומר המדרש. ראיתי את זה בעיניים שלי, שפשפתי את העיניים, ואומרים לי, זה קורה נכון. פעם, פעמיים, שלוש. אחרי זה ראיתי ספר נפלא שקרא בשם זאב יטרף. זאב יטרף זה יהודי בשם הרב זאב אוברמן, שהיה גר בארצות הברית במקום שנקרא ליכוד. נפטר לפני 3 או 4 שנים. השאיר הרב לברכה איזה 30 ספרים. בין הספרים שלו יש לו ספר על תשעה באב, 480 עמודים על תשעה באב, כדי ללמוד אותם כדי להרחיב בפסח, כי זה ספרים מאוד עמוקים. ובספר שלו, במאמרים שלו על תשעה באב, הוא מביא את המדרש הזה עם הפירוש של אחידו, של רבי דוד אזולאי, שאומר שהפשט במדרש הוא שב-17 בתמוז היה אמור להיות יום זיכרון, ובתשעה באב היו אמור להיות יום הכיפורים, ובאלול היה אמור להיות סוכות, ובתשרי שמיני עצרת, והוא מביא לזה ראיה נפלאה ביותר, פשוט בומבה של ראיה. לא להאמין. הוא שואל שאלה מאוד יפה. יש שיטה של רבי דוד אבודרהם. שמעתם את השם הזה, רבי דוד אבודרהם? אחד מגדולי הפוסקים. רבי דוד אבודרהם כותב שהתענית החמורה ביותר מארבעה התעניות שיש לנו על חורבן בית המקדש, שזה 17 בתמוז, 9 באב, צום גדליה ו10 בטבת, מה החמור ביותר מבין כולם? 10 בטבת. כך כותב רבי דוד אבודרהם. למה? זה התענית היחידה שנאמר עליה בעצם היום הזה. כל תענית נדחית.
כל תענית, 17 בתמוז נדחה בשבת, נדחה ליום ראשון. 9 באב נדחה בשבת, נדחה ליום ראשון. צום גדליה אחד בשבת, נדחה ליום ראשון. התענית הרגילה שלא מזיזים אותה, זה 10 בטבת. למה? כי נאמר בנביא, בעשירי לחודש העשירי, בעצם היום הזה, שמח מלך בבל על ירושלים. אומר רבי דוד אבודרם, איפה נאמר, על איזה תענית נאמר בעצם היום הזה? יום כיפור. בעצם היום הזה תענו את נפשותיכם, כמו יום כיפור לא זז ימינה שמאלה, ואם חל בשבת מתענים. אומר רבי דוד אבודרם, אם התענית הזאת חלה בשבת, מתענים בשבת. מתענים בשבת, בצום 10 בטבת. היום הוא לא חל ב10 בטבת בשבת, אבל באיזה יום הוא כן חל? שישי. הוא חל בשישי, ומתענים בשבת יום שישי. מתענים. עד כאן דברי רבי דוד אבודרם. בא הספר זאב יתרף, ושואל שאלה עצומה, אומר תגיד, אם על פי שיטה של רבי דוד אבודרם, שצום 10 בטבת הוא החמור ביותר, למה אין בו 5 עינויים? כמו שיש לך ב9 באב, איסור אכילה, שתייה, זיכר, חיצה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה. כל 5 העינויים שיש לך ביום כיפור וב9 באב, צריך להיות 10 בטבת. אם אבודרם אומר שהתענית הזאת חמורה יותר, אז למה אין לך אותה ב10 בטבת? שאלה יפה מאוד של הזאב יתרף. והתשובה שהוא אומר, אתה יודע, זה לא בגלל, מדרבנן לא היה אמור להיות בכלל 5 עינויים. בתענית דרבנן, אין לרבנן כוח לקבוע 5 עינויים שמדאורייתא ביום הכיפורים. מה פתאום שתעתיק את יום הכיפורים ל9 באב? מאיפה זה נלקח? אומר, אתה יודע מאיפה זה נלקח? כי במקור, מתי היה אמור להיות יום הכיפורים? אז חז"ל אמרו, אם במקור זה היה אמור להיות יום הכיפורים, תשאיר את כל חומרת יום הכיפורים עליו. בשינוי הדרך. רק בשינוי הדרך, זה לא תשעה יום כיפור, זה נקרא 9 באב. אבל משאירים את היום הזה, את כל העינויים שהיו בו. והוא מצא מדרש, המדרש אומר, אילו זכינו, היינו קוראים בתורה ביום הזה, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם. עכשיו שלא זכינו, אנחנו קוראים כי תולים בנים ובני בנים ונושנתם בארץ. פירוש הדבר שבמקור מתי זה אמור להיות? 9 באב. פירוש הדבר, שהתאריך הזה בכלל, שנקבע ט"ו בחודש תשרי, הוא פלא, כי אומר המדרש שבמקור מתי הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה חג הסוכות? בחודש אלול, זה מה שכתוב כאן, חודש אלול אמור להיות חג הסוכות. רבותיי, אם ככה אני רוצה לשאול שאלה, בא משך חוכמה, מבין איזה ראייה? רוצה לראות ראייה? מתי השתנה שהקדוש ברוך הוא שינה את המועדים? מתי זה השתנה? אומר המדרש, כיוון שחטאו ישראל בעגל, נדחו כל המועדים לתשרי. חטא העגל היה 17 בתמוז, במקום להפוך יום הזיכרון, נהפך לאבל מחולנו, הפך להיות יום תענית. ואחרי זה יש לך 9 באב, במקום שייכנס לארץ, הפך להיות יום תענית. כל זה מתי קרה? בעקבות חטא העגל, אומר המדרש, נדחו כל המועדים לתשרי. אז יום הזיכרון הפך להיות א' בתשרי, ביחד עם ראש השנה, ביחד עם יום הדין, ויום כיפורים קיבל תאריך של 10 באב, ב-10 בתשרי, ואחרי זה חג סוכות קיבל ט"ו בתשרי. שואל המשך חוכמה שאלה מאוד יפה. בפרשת משפטים, כשהתורה מדברת על המועדות, איך קוראים שם לחג הסוכות? הוא לא קוראים לו סוכות. איך קוראים לו? חג האסיף. חג האסיף מתי? תקופת השנה. תקופת השנה. יופי. מה זה תקופת השנה? לא תקופת השנה. מה כתוב? צאת השנה כתוב. לא תקופת השנה. בפרשת תתיסו כתוב תקופת השנה. איך כתוב לך פרשת משפטים? צאת השנה. מה זה צאת השנה? איזה חודש? אומר רבי שרוכמן? אלול. זה צאת השנה, סיומה של שנה. כשהתורה עוברת לך למתי? לפרשת כי תישא. פרשת כי תישא זה כבר אחרי חטא העגל. שם מתי זה חג האסיף? תקופה ששונו. מה זה תקופה ששונו? אומר רש"י? תחילת השנה. אז תחליט, זה תחילת השנה או סוף השנה? אומר המשך חוכמה, בפרשת משפטים זה עוד לפני חטא העגל. אם זה לפני חטא העגל, אומר המדרש, אז מתי הייתה התוכנית שיהיה חודש חג הסוכות? מתי זה יהיה? באלול. אם זה באלול הזה, אז מתי זה? תחילת השנה, סוף השנה, זה מה שכתוב בצאת השנה. אבל בפרשת כי תישא זה כבר אחרי חטא העגל. אם זה אחרי חטא העגל, אז מה? חג האסיף, צאת, תחילת, תתחיל תקופת השנה, תחילת השנה. אז אתה רואה שכאן חל השינוי. במקור זה היה אמור להיות חג הסוכות. בחודש אלול, נשאלת השאלה, אם ככה, אם דמו להיות בחג הסוכות, אז מה אתה יושב בחודש תשרי? תשאיר את זה באותו תאריך, תשאיר את זה, אתה יודע מה, ראש חודש מחשוון, עד תאים מחשוון. למה דווקא נקבע התאריך הזה? מה פתאום חושבים בחודש תשרי?
בא מדרש ואומר תשובה, מדרש נמצא בפרשת סמר. אומר המדרש, אתה יודע למה? התשובה פשוטה, אומר המדרש לפי שאף אחד לא יודע מה נגזר עליו בראש השנה. ליום דין נחוסה, בכסל יום חגנו, אף אחד לא יודע מה חכה לו בזאת השנה. יום הכיפורים נחתם הדין, גם זה מחוסה, אף אחד לא רואה שום דבר. אתה לא יודע מה נחתם, כולנו בטוחים בעזרת השם שנחתמנו, זה שנה טובה מתוקה של תפוח בדבש, ויהיה לכולם שנה הכי טובה בעולם. כולנו תקווה בעזרת השם, שקודם ברוך אוהב אותנו וככה יגזור עלינו דברים טובים. אבל מישהו יודע? אף אחד לא יודע. אבל אני יודע, אומר, אולי נגזר עליך חובת גלות. מה זה חובת גלות? לא אחד חלה לגלות עיר מכלל. גם חיות בבית חולים, אתה אכברי ברוך השם. אבל יש לך דוד שחולם, אתה צריך להיות ידוע בבית חולים באשקלון. בבית חולים באשקלון זה לא בבית שלך. אתה יושב על כיסא ואתה שם את הראש אחורה ויושב ככה, מה שנקרא, ואוכל ממנות חמות שמישהו מביא לך בסל. זה לא שאתה יושב במקרר ואתה שנייה מתי שאתה רוצה. זה לא הכי נוח, זה גלות. אדם גולה מהבית שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא, אני עושה לך אמרה. אתה רוצה אמרה? בוא, צא לסוכה, אם נגזר עליך גלות, אתה במקום להיות באשקלון בברזילי, צא בסוכה שלך מחוץ לבית, תחשב לך כגלות, בקטנה, אני מסדר לך את זה. אז זה יהיה כאילו, במקום זה, אומר המדרש, לכן הצמידו את חג הסוכות ליום הכיפורים בתשרי, שאם חס וחלילה נגזר עלינו גלות, אתה יוצא לסוכה, ובזה מתכפר לך הגלות. אלה הדברים שאומר המדרש של פרשת אמור. הסוכה זה תענוג, זה לא גלות. סוכה זה תענוג. יש כאלה שזה קצת קשה להם, כי בסוכה חמת, אין לך מזכה. שימי אברר, גם אותה אימא. כן, אבל יש כאלה שהם אברר לא מספיק להם, ויש כאלה שגם חתולות, יש כאלה שהם חתולות יושבים איתם ביחד ולא נרדמים. ובדרך כלל אתה יודע שאתה נמצא בחצר וחתולים מריחים שאכלו שם ארוחת צהריים, אז הם באים לבקר ומיהו ולא... לא כל כך נעים. כל אחד עם השיטות שלו, מה נגיד לך? יש אנשים... יש אנשים שעד הרבה בסוכה אצלהם זה גן עדן, אין שום בעיות, אבל יש אנשים שאצלהם בסוכה זה קשה. כל אחד ואחד, זה המצוות שלו, ברוך השם. אספר לכם סיפור, מה? למה מיוזם בתמוז נתחל הכל? הרי שעבר עדיין אולי עם ישראל לא היה חוטא בחטא מרגלים, והיה הכל בסדר, מתקדם, למה תחו את הכל כבר ישר? שמה לא, כתוב שהקדוש ברוך הוא בהתחלה דחה 17 את יום הזיכרון לאלף את תשרי. אחרי זה שחטאו במרגלים, נדחה גם יום הכיפורים. רק אחר כך, זאת אומרת, כל זמן, בזמן שלו, כל אחד נדחה חג. השאלה היא למה כולם נדחו לתשרי, למה הוא לא העביר אותם, כולם נדחו לתשרי, זו השאלה. אספר לכם סיפור מופיע בספר מאיר עיני ישראל. היה בווילנה, היו שני אחים מאוד עשירים. עשירים מאוד, עשירים מופלגים. במסגרת העשירות שלהם הם פתחו קופת גמ"ח. אז הבנקים, זה לא כמו היום, אתה משבט את הבית שלך, משכנתאות, הבנקים לא נתנו, תודה רבה, הבנקים לא נתנו כסף. בקיצור, היו צריכים לקבל הלוואות, הם פתחו גמ"ח, והגמ"ח הזה נתן לנו כספים. היו באים, אתה מספר מה הבעיה שלך, מסתכל מה אתה יכול להחזיר, לא יכול להחזיר, נתנו 1,000 רובלים, סכומים בסכומי עתק. בקיצור, הגמ"ח היה פתוח כל יום שני וחמישי מ7 עד 9 בערב. וכל יום היה אח אחר. שני זה, חמישי זה, שני אחים. הם לא הסכימו להעביר את זה לאף אחד, לא לקחת... מה שנקרא מזכיר שאין האלה, רק כן, נתנו לה באופן אישי לעשות חסד, חוץ מזה שהם תרמו המון כסף לצדקה, אבל זה מה שהם עשו. אנשים באו, לקחו מספרים, כמה יכולים להיכנס בשעתיים, 15 אנשים, 20 אנשים, ועד צורכי המחה מרובים, באו אליהם, שמע, זה לא פייר, אנחנו מחכים, כבר שנים אני מחכה 50, ועוד שנים, ועוד 50, זה בלי קשר, תעשה, תוסיפו ימים. בסדר, שמעו לכולם, תוסיפו ימים. תוסיפו גם שני, שלישי, חמישי. גם זה לא הספיק, אמרו שמע זה לא מספיק, אז עשו שני, שלישי, רביעי, חמישי, 4 ימים. יום אחד אישה של אחד האחים אמרה לו שמע, זה לא עסק הדבר הזה. אתה לא בבית. אתה יוצא ב5 בבוקר לעבודה, לא ראה אותך בבוקר. אתה יוצא בבוקר, הולך להתפלל משם אתה הולך לעבודה. חוזר ב7 בערב, הולך לגמ"ח. מגיע ב9, אתה הולך לערבית, אחרי ערבית יש לך דף היומי, אתה חוזר ב10. אומר ב10 אתה נכנס, ב4:30 אתה כבר קם, כי ב5 אתה הולך, 6 שעות אתה חורף, אני לא רואה אותך, אתה אבא משבת לשבת, אני לא רואה אותך בכלל, מה אני מדבר? אז הוא אמר, תשמעי, זה המצווה שלנו, אנחנו לא נוותר. אז הוא אמר, תיקח מזכיר, מה הסיפור שלך? אני לא מבין, מה? אתה מתעקש על זה? אומר לו, אנחנו לא נותנים את זה, זה מצווה שלי, לא נותן את זה לאף אחד. בקיצור, רבו הפונים, והשאלה אם להוסיף עוד יום, גם את יום ראשון להכניס בזה. בקיצור, בכלל שלא יהיה בבית. האישה של אחד מהם אמרה, אין דבר כזה על גופתי, אם אתה פותח עוד יום, יותר, אז זה כבר שאלה של מלחמת העולם השונה, מה עושים? גם שמעו שהחופץ חיים מגיע לווילנה, היה לו דרשה בווילנה,
בענייני טהרת המשפחה, רבי חיים בא מרדין לתת דרשה אחת בווילנה בלילה, היה דרשה 6,000 מי שהשתתפו בדרשה הזאת, בלי רמקול, רבי חיים דיבר בשקט, דיבר עם רמקול, הגיע אחר הצהריים מווילנה, מרדין לווילנה, ואחרי זה זה יום שני בבוקר, אחרי התפילה הוא חזר חזרה לרדין. הוא רצו להיכנס, אני אומר, שמע, אין זמן להיכנס, אי אפשר, רבי חיים יהיה פה כמה שעות, לא שייך, בלילה צריך לתת לו לישון. קיצר, בעיות שהם אנשים עשירים וזה, סדרו להם פרוטקציה. אמרו, מתי שהחפץ חיים מקפל את התפילין, זה לוקח לו איזה 10 דקות, דברו איתו תוך כדי זה. קיצר, איך שמגישים לחופץ חיים, הוא חלש את התפילין של ראש, הוא מתחיל לסובב את הרצועות, חופץ חיים לא מכיר אותה, אני אומר, שוב עליכם, אומר, תשמעו, אולי אתם טענו לי, אתם אנשי וילנה, היום באמצע התפילה, פתאום קפץ לי איזה שאלה. אני מנסה לחשוב מה הפתרון שלה. דוד המלך אומר, אך טוב החסר דרדפוני כל ימי חיי. ושבתי בבית השם לאורך המימון, אני לא מבין, מה זה אך טוב החסד ירדפוני? מה, דבי רק שתדוף אותו טוב החסד? איזה מין בקשה זו? אך טוב החסד ירדפוני, שלא לדוף אותו שום דבר, למה צריך לרדוף אותו? מה זה בקשה אך טוב החסד ירדפוני? הוא אומר, ששבתם על זה? בדיוק היום, מעניין בווילה, פתאום עלה לי הרעיון. הם שואלים אותו, נו כבוד הרב, מה אתה אומר? הוא אומר, רגע, פה עכשיו עלה לי רעיון, אני לא יודע אם אני צודק או לא. אבל לפעמים האדם רודף אותו, הקדוש ברוך הוא גוזר עליו גזרות שירדוף אותו, פעם זה מס הכנסה, פעם זה ביטוח לאומי, פעם זה הבנקים, כל אחד רודף אותו משהו, אחד רודף אותו, הילדים שלו רודפים אותו, אבשלום רדף אחרי דוד המלך, כל אחד יש לו רדיפות. אמר דוד המלך, ריבונו של עולם, אם כבר צריך לרדוף אותי משהו, שזה יהיה טוב החסד, כל אחד נגזר עליו. אז הוא אומר, לפעמים בן אדם נגזר עליו לא להיות בבית. למה לא להיות בבית? בגלל מה? בגלל צריך להיות לאדם, בן אדם בקרוב שלו בבית חולים. אומר דוד המלך, כל שאני אהיה בקרוב שלי בבית חולים, שאני אעשה את זה בחסד, אני לא אהיה בבית. אבל אני אעשה את זה בחסד, אני אפתח גמר. אני אפתח את הגמר, אז אני אצרת את האנשים. אז אתה לא תהיה בבית, נכון, אבל יש חסד, לא בגלל בית חולים. אז הוא אומר, חשבתי אולי זה, מה אתם אומרים על הרעיון? איך הוא לשאול אותו שאלה? האם לפתוח עוד יום גמר? הוא אומר להם, זה מה שדוד המלך מבקש, אך טוב החסד ירדפוני. אם צריך לרדוף אותי משהו, שמה ירדוף אותי? שירדוף אותי טוב החסד. אומרים חז"ל במדרש, אם חס וחלילה נגזר עליך גזירה לגלות, אם יש לך גזירת גלות, אז מה צריך לעשות? לפחות הוא אומר, תצא לסוכה, לא צריך ללכת לבתי חולים. שם יהיה הגלות שלך, תראה במקום הזה, זה הגלות שלך. תשובה של המדרש. תשובה שנייה, מופיעה בספר ערוך השולחן. אומר הספר ערוך השולחן תפרש חפי, בוא תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ולכן ציווה לעשות סוכה מיד אחר יום הכיפורים. למה? אומר, בדרך כלל שבני אדם רבים, שני אנשים שרבים, או בעל ואישה, פעם היו קצת בעל ואישה רבים, היום זה ברוך השם פחות, אבל פעם היה דברים כאלה, שאנשים, איש ואישה רבו. אז יש מושג כזה ששלום בית, עושים שלום בית, או שלום בין אנשים. אומר הספר ערוך השולחן, גם מי שעושה שלום בית, וגם מי שעושה מסגיע לעשות שלום בין אדם לחברו, אז יש מה שנזכר, תקופה של אי לוחמה. זאת אומרת, לא נלחמים אחד לשני, אבל נגיד לך שמתקפחים ומחבקים אחד עם השני, והוא נעשה אוהב שלו, וכל 5 דקות מתקשר אליו, לישון ומזמין אותו כבר לאוכל צהריים? לא. אומר לו, אדוני, שלום שלום, אבל איך אומרים, שלום שלום, לרחוק ולקרוב, בוא תעזור. דבר ראשון, לרחוק, בוא תגיד שלום מרחוק, אל תתקרב יותר מדי. זה דבר ראשון. לבוא אליו, אחרי שחודשיים לא דיברת איתו, פעם אתה מתחבק איתו, אומר לה, יש שלום, מה שנקרא הסכם אי לוחמה, לא מעבר לזה. אומר הספר ערוך השולחן, תראה מה זה, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, מוחה לנו מחילה על עבירות שפגענו בו ביום הכיפורים. פגענו בו כל השנה, ביום הכיפורים מחילה הבנות, הוא מתפייס איתנו. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק שאני מתפייס איתך, אני רוצה שתבוא לשבת איתי בסוכה, בוא אליי לסוכה, בוא, אני רוצה להיות איתך ביחד. בצילו חימדתי וישבתי, והוא חזר אל ענני הכבוד. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא, אני רוצה להיות איתך ביחד. אז המעלה הגדולה הזאת להראות כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לכן הצמידו את חג הסוכות ליום הכיפורים, להראות את החיבה הגדולה שיש לקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. למרות שחטאנו, ולמרות שעכשיו הקדוש ברוך הוא התפייס איתנו, ההתפייסות הזאת באה לומר, בוא, אנחנו מתפייסים ביחד. ההתפייסות הזאת לומר, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ומוכן אחרי 4 ימים אחרי יום הכיפורים לבוא ולגור איתנו ביחד. למד אותך את מעלת היום הגדול והנפלא הזה שנקרא חג הסוכות. זה ערוך השולחן. בא הטור, תפרי חפי, ואומר תשובה ידועה. אומר הטור, בעבר אנשים היו יושבים אחר הצהריים בפרגולות. אנשים היו חוזרים מעבודה, בבית לא היה מעברים, בבית לא היה מזגנים, זה לא כמו היום. לפני 60 או 70 שנה, מי שזוכר גם לא היה מקרר. אני מילדותי בבית, למה לא מקרר? למה קרר?
אז איך היינו מקררים אוכל בשבת? היה מפעל לקרח. היה קרח, היה קוביות קרח. היינו הולכים, היה מפעל, שני מפעלים בקרח בבני ברק, אחד בחוף רש"י, אחד בחוף סולפונות. והיינו בתור ילדים ביום שישי אחרי הבית ספר, הולכים עם עגלה ומביאים שני בלוקים של קרח. אם אתם רואים, היו מקררים ששמים מלמטה, היו שמים בלוקים של קרח כדי לקרר. אז אני זוכר את זה, אחי עשה שמחה, היה לו בר מצווה, נו, אז מאיפה תקררו את השתייה? אז בתוך האמבטיה. הביאו כמה בלוקים של קרח, ושם חיממו השתייה, מה השתייה? היה כבירה. היה, זה הדבר היחיד שהיה שם השתייה דליקטס. בירה, היה בירה אביר, בירה לבנה, בירה שחורה, אלה הרגדים שהיו שם, וזה מה שהביאו בבר מצווה לכל. היה בירה, איך קררו אותה? בלוקים של קרח. אתה מספר למעדים שלך, אני אומר להם סיפורים כאלה, אומרים, אבא, למה היית פעם אסכימוסי? אתה אומר, הנה, מביא את הקרח, מאיפה הוא מביא את הקרח? אתה לא מבין, אתה מדבר איתו בכלל. מי חושב על דברים כאלה? טוב, בקיצור, זה מה שהיה פעם. אומר הטור, בעבר לא היה מושג של מעברר. אדם היה חוזר מהעבודה, היה חם לו, מה היה עושה? היה מתקלח, והיה מיד יוצא למרפסת. מרפסת היה סוכר, שם היה כזה מנצחק עם די מלמד התקלים, והיו נחים ככה. אומר הטור, עכשיו תאר לך שאתה יושב בסוכר. אתה יושב בסוכר, למה אתה יושב בסוכר? כי אתה רוצה לנוח, מי יודע שזה דרך יציאת מצרים. אבל הוא אומר בחודש תשרי שכולם כבר מקפלים את הסוכות. למה? כי הוא הולך לרדת גשם, והמזג האוויר כבר לא כל כך חם. אז הוא אומר, אתה עושה את הסוכה בחודש תשרי כשכולם מקפלים את הסוכות, ואתה פותח סוכה, זה סימן שאתה יושב בסוכה, זה חלק יציאת מצרים. כך כותב בטור תת ושפה. רבותיי, בא הגאון מווילנה, הוא אומר פשט חדש לגמרי, רבותיי, כולם עונים תשובה למה זה בתשרי. אף אחד לא אומר למה זה בט"ו בחודש תשרי. למה לא בכ"א? למה לא בכ"ב? למה דווקא מיד אחרי שמיני עצרת? תעשה חג הסוכות. למה דווקא בתאריך הזה? אומר הגאון מווילנה חידוש עצום. דע לך, הוא אומר, שביום שעם ישראל עשה את העגל 17 בתמוז, הסתלקו ענני הכבוד. ענני הכבוד הלכו להם. 17 בתמוז הלכו ענני הכבוד. למה? כי ענני הכבוד באו בזכותו של אהרון הכהן. כמו שאומרת הגמרא במסכת תענית דף ט', שלושה פרנסים טובים עמדו לישראל ושלוש מתנות טובות ניתנו על ידיהם. המן בזכותו של משה, הבאר בזכותה של מרים, ועלי הכבוד בזכותו של אהרון. כיוון שעשה אהרון את העגל, הסתלקו עלי הכבוד, אין יותר עלי כבוד. מתי הם חזרו? מתי הם חזרו? אומר הגאון מווילנה, 85 ימים היו עם ישראל בלי עלי כבוד. משה רבינו עלה למחרת בי"ח, עלה משה רבינו למרון לבקש רחמים. וחדר בחזרה בכ"ט באב, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בשור לך שני לוחות אבנים כראשונים. ביום ל' באב עלה משה רבינו בפעם השנייה, וחזר ביום הכיפורים הבשורה של סלחתי כדבריך. למחרת יום הכיפורים אסף משה רבינו את כל עם ישראל, שנאמר, ויקל משה את כל עדת ישראל, אומר רש"י, מתי זה היה? למחרת יום הכיפורים היה. ואמר לרבותיי להביא תרומות למלאכת המשכן. כמה זמן הביאו תרומות למלאכת המשכן, אומרת התורה, בשני בקרים, יומיים הביאו את כל התרומות, טונות של זהב. יומיים הביאו את התרומות, שנאמר, הם הביאו אליו עוד נדבה, בבוקר בבוקר, בשני בקרים, הביאו את כל התרומות למלאכת המשכן. ביום י"ד מעביר משה רבינו כל במחנה, והמלאכה הייתה דיים, ויותר יש רזרבות, לא להביא יותר למלאכת המשכן. אומר הגאון מווילנה, ביום ט"ו בחודש תשרי, מסר משה רבינו את כל התרומות לידי בצלאל ואוליאב, והם הפקידו את הדברים האלה אצל כל נושאי המלאכה, ובאותו יום התחילו לעסוק את המשכן. וברגע שהתחילה העבודה במשכן, חזרו ענני הכבוד. ויום וענני הכבוד חזרו בתאריך הזה ט"ו בחודש תשרי, לכן השתלינו לשבת בסוכה בט"ו בחודש תשרי. עד כאן דברי הגאון מווילנה, רעיון נפלא ביותר. יפה, אז עכשיו אנחנו יודעים למה חושבים בסוכה ט"ו בחודש תשרי. יש לנו רעיון נפלא. רבותיי, אני בא, אני רוצה לשאול כאן שאלה מאוד מאוד יפה. ישנו מהריל, מהריל זה ספר של מנהגי אשכנז, והמשנה ברורה והרמו מעתיקים אותו. בדרך כלל מנהג שהתקבל הם מעתיקים אותו. כותב המהר"ל, אני אגיד את הלשון של המהר"ל בפנים. מיד במוצאי יום הכיפורים, כתוב בחז"ל שכל מי שנמצא ביום הכיפורים שומע בת קול, כך כתוב, שומע בת קול שאומרת, לך אכול בשמחה לחמך ושתה בטוב יניך, כי רצה אלוקים את מעשיך. אז יש כזה בת קול, שמעתם אותה? מסתובב כן, אם הלכתם ביום כיפור לאכול. מסתום ושמעתם את הברכות. יש כאלה ששומעים אותה כבר באמצע מנחה, וכבר אז מתחילים לחשוב על העוגות. אבל בדרך כלל זה יוצא רק אחרי יום כיפור, אנשים שומעים את הברכות הזאת. לך אכול בשיחה עמך ושתה בטוב יניך, כי רצה אלוקים את מעשיך. נו, זה מה שכתוב. רבותיי, אומר המשנה ברורה בשם המהר"ל, מיד אחרי יום כיפור,
אכלת משהו, טעמת משהו, מיד אחרי זה מה תעשה? מיד לאחר מכן יש לעשות סוכה. שנאמר, ילכו מחי אל חי. כך אומר המשנה ברורה, רמו מתיק דברי מהרי"ל. רבותיי, ילכו מחי אל חי, למה אתה צריך לעשות סוכה? אם רוצה המהרי"ל שנקיים מצווה, אז שיגיד, מיד שיוצא מכיפור, שים 10 שקל לצדקה, 50 שקל לצדקה, 100 שקל לצדקה. היה יזכור, תיתן עכשיו ישמעו נשמע את ההורים שלך, 100 שקל לצדקה, זה גם כי ילכו מחי אל חי. למה צריך לעשות סוכה וילכו מחי אל חי? יש להם הרבה אופציות לעשות מצוות. למה דווקא סוכה? מה רוצים איתנו לעשות סוכה? זכר לילכו מחי אל חי. זו השאלה שאני רוצה לשאול. והשאלה הזאת לא שאלה שלי, השאלה הזאת זה שאלה של ספר אחד מגדולי הפוסקים, נקרא בשם אליהו רבא. אליהו רבא שואל את השאלה הזאת ומציב את השאלה הזאת הרבה יותר עוצמתי. אומר רבותיי, לעשות סוכה זה מצווה או הכשר מצווה? לעשות סוכה זה מצווה או הכשר מצווה? הכשר מצווה. הכשר, לכאורה ככה, הכשר מצווה. אין מצווה לבנות סוכה. מה המצווה? לשבת בסוכה. בסוכות ישבו שבעת ימים. יש מצווה לשבת בסוכה לכאורה. אין מצווה לעשות סוכה. לכאורה, אני אומר לכאורה, כי ככה אני חשבתי כל הזמן שאין מצווה כזאת. ואם גוי הקים אותה, מותר לשבת? מותר לשבת. זה נקרא סוכת גלבח. אין קדושה בדפנות של הסוכה, אבל מותר לך לשבת. רבותיי, לכאורה אין מצווה, אני אומר לכאורה. למה אני אומר לכאורה? כי אם אתה רואה שהמהר"ל כותב, שללכת לקיים ולבנות את הסוכה, למה ילכו מחי אל חי, זאת אומרת שיש כן מצווה לעשות סוכה. אם זה לא היה מצווה, זה רק אשר מצווה, אז אין לך ילכו מחי אל חי. אם אתה רוצה שאני אעשה מצווה, תגיד, תיתן צדקה. למה אתה אומר לך לבנות סוכה אם זה רק הכשר מצווה? זו השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו. והתשובה לכך גם היא פשוטה מאוד. רבותיי, שימו לב. אתה רוצה לדעת את התשובה? יש רש"י. רש"י נמצא בגמרא במסכת מכות. מה הסוגיה שמדברת? הגמרא מדברת מה קורה לאדם שהרג נפש בשגגה. אדם הלך לחטוב עצים ביער, ותוך כדי חטיבת העצים נדחה ידו. בגרזל, אדם נהרג, רחמנא ליצלן. שואלת הגמרא, מה קורה אם אדם הרג מישהו בשוגג כאשר הוא עסק בצורך מצווה? האם גם שם הוא גולה או לא גולה? הלך לעסוק במלאכת מצווה. כגון מה? מה זה מלאכת מצווה? אומרת הגמרא, כגון הלך לחטוב עצים לצורך עצי המערכה, או, אופציה נוספת, הלך לחטוב עצים לסוכה. אומרת הגמרא, מה הדין אם אדם הלך לחטוב עצים בשביל סוכה ואז הוא הרג מישהו, גולה או לא גולה? גולה. זה הסוגיה. מה? למה הוא גולה? זה הכשר מצווה, זה לא המצווה עצמה. טוב, אז הגמרא שם דנה, זה הדיון בגמרא. אומרת הגמרא, חטיבת עצים זה לא מצווה. חטיבת עצים זה לא מצווה. למה חטיבת עצים זה לא מצווה? אומרת הגמרא, כי אם אתה תמצא עצים חטובים, אתה לא צריך לחטוב. אין מצווה לחטוב עצים. לא לעצי המערכה ולא לסוכה. אומר רש"י, כי חטיבת עצים איננה מצווה, אלא הכשר מצווה. עשיית הסוכה מצווה. אומר רש"י, לעשות סוכה מצווה. רש"י, רבותינו הראשונים, מצווה. שואל הערוך ללך, שם בגמרא מכות דף ח', מאיפה רש"י לקח את זה? מאיפה רש"י לקח את זה של מצווה? לעשות ציצית, זה מצווה או הכשר מצווה? הכשר מצווה. לעשות מצה זה הכשר מצווה, אכילת המצה היא מצווה. מאיפה רש"י לקח שעשיית סוכה היא מצווה? שואל הערוך לנר. אומר הערוך לנר, אתה יודע מאיפה הוא לקח את זה? כתוב בתורה, חג סוכות תעשה לך. מה זה חג סוכות תעשה לך? יש לך מצווה לעשות סוכה. ככה מי אומר? ערוך לנר. בא ספר אליהו הרבה ושואל שאלה. רבותיי, יש מצווה לעשות סוכה? אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד פשוטה. יש לבוש. אומר הלבוש, אל תעשה ברכת הלבנה במוצאי כיפור. מתי תעשה ברכת הלבנה? מתי? מתי תעשה? בעשרת ימי תשובה, מוצאי שבת תשובה, אז תעשה ברכת לבנה. אמר לי חכם אחד, אומר הלבוש, תר"ג, אמר לי חכם אחד, מה פתאום אתה ממתין עם זה? תעשה את המצווה הזאת מיד. למה לעשות את זה מיד? למה? אולי כף המאזניים שלך מעוינות, אם כף המאזניים שלך מעוינות, טוב שתוסיף עוד מצווה, תעשה ברכת הלבנה, או בעשרת ימי תשובה. למה? ברכת הלבנה מצווה, לראות לחדש חודשים, מצווה, כל חודש לברר ברכת הלבנה. אז תעשה את המצווה הזאת בעשרת ימי תשובה.
שואל אם ככה אליהו הרבה, לי בדי הלבוש הזה, בדרך אגב, הגאון מבין להפוסק את זה להלכה, לעשות ברכת הלבנה מתי? לעשות ברכת הלבנה ומוצאי שבת תשובה, כך הוא אומר. למה? למה? כל הנהגים תמיד מוצאים. בסדר גמור, אני לא חולק עליך, גם אני לא אקח. אבל אם יצא מוצא שבת של עשרת ימי תשובה, אני לפני הזמן של הקידוש... אז אתה לא עושה, אז אתה מחכה לזין, ואז אתה עושה בזין. בעשרת ימי תשובה. כן, לא דווקא, בזין, מתי שיוצא לך, כך אומר הלבוש, וכך כותב הגאון מווילנה. כך הוא פוסק. יש אנשים שמקפידים לעשות דווקא מוצאי כיפור, זה בסדר, זה גם דעה. אבל אומר הלבוש, אם זה מצווה, תוסיף אותה למניין המצוות. עד כדי כך. כותב הספר מטה אפרים שכדאי לקנות את ארבעת המינים בעשרת ימי תשובה. למה לקנות ארבעת המינים בעשרת ימי תשובה? כדי שיהיה לך עוד מצווה, וזה ודאי לא מצווה. זה מה זה? אפשר מצווה, אין מצווה לקנות. אם קיבלת מישהו במתנה, גם קיבלת את המצווה. אז מה זה? אתה רואה שאפילו אפשר מצווה לעשות אותה בערב סוכות. שואל אם ככה ספר אליהו רבה, אז למה אתה אומר לי לעשות את הסוכה במוצאי כיפור? עד הרבה, תעשה את הסוכה מתי? בעשרת ימי תשובה, תעשה אותה בעשרת ימי תשובה ותוסיף לך למניין המצוות עוד מצווה אחת. כך שואל הספר אליהו רבה, ואתם רוצים לדעת את התשובה בדרך. אז אני אומר לכם את התשובה, ולפני שאני אומר את התשובה אני רוצה להקדים הקדמה. הקדמה שאני אומר אותה עכשיו לקוחה מספר שנקרא שם ישמואל, הוא המקור לרעיון, ממנו לקחתי את זה. יש לו שיעורים החל משנת תרע"ב עד תרע"ט, בכל שנה הוא חוזר על אותו יסוד, וכל פעם הוא מוסיף עוד שאלה אחת. אני אוסיף שתי שאלות מתוך הדברים שלו. שאלה מספר אחת שהוא שואל, למה יש איסור מיוחד של גזל בסוכה? אומרת את הגמרא, מסכת סוכה דף ט', חג סוכות תעשה לך, לך ולא מן הגזול. אסור לך להשתמש בסוכה פסולה. הוא אומר, למה אתה צריך ללמד את זה לימוד? שמה צריך את זה לימוד מיוחד? תפילין זולות, אתה צריך להביא לימוד מיוחד? גנבת מישהו תפילין, אתה יכול להשתמש בזה? למה? מצווה הבאה ברמה. אתה לא צריך לימוד מיוחד, גנבת מישהו ציצית, אתה יכול להתעטף בזה? לא, זה גנוב. אז למה אתה צריך לימוד מיוחד שגנבת סוכה, אתה לא יכול להשתמש בזה? גנבת כפנות ממישהו, גנבת סכך ממישהו, אתה לא יכול להשתמש בזה, זה מצווה הבאה ברמה. למה אתה צריך לימוד מיוחד על זה? שינוי אבל. ומה? שינוי. מה שינוי? היועצים עכשיו סוכה. לא, לא, לקחת דפנות, מישהו שלקח יש לו דפנות של סוכה, גנבת ממנו את הדפנות. אבל סוכה זה סכך, זה לא דפנות. כן, גם סכך, מישהו שם סכך בלילה, ואתה עבדת לו את הסכך, ושמת את זה בסוכה שלך. לא שינית שום דבר, זה הסכך, גנבת ממנו את הסכך. זה סכך גזול, סכך גזול, אתה לא יכול להשתמש בזה, למה אתה סלימות מיוחד, כך קורא לספר שם ישמואל. שאלה מספר 2, שנה אחת הוא שואל, מה מצוות השמחה הגדולה שיש בסוכות יותר מפסח? מה המצווה הגדולה? זה שהקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה, מביא לך יותר ושמחת בחגיך ממה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, זה פחות שמחה? מה השמחה? מה יש לך? נכון, אחרי כיפור אתה שמח, חלו אחרונות, כל התשובות שאומרים לך... יש לך מזון, יש שמן, והחיטים... כן, אז מה שכתוב בחינוך, היות שכולם הכניסו הביתה את כל הפירות, אז זה הביא לך שמחה וצריך לנתב את השמחה, כך אומר הספר החינוך. אבל הוא שואל, מה זה העניין של ושמחת בחגיך? למה מצאת כאן שמחה יתרה? כך שואל הספר שם ישמואל. אני רוצה להביא עוד שאלה אחת מהדברים שלו. רבותיי, אני ראיתי בספרי החסידות, ראיתי בספרי החסידות, ועד עכשיו חשבתי שזה חסידות בעלמא. לא להכניס גוי לסוכה. לא להכניס גוי לסוכה. כך כתוב בספרי החסידות. ראיתי בספר חכם יצחק ועוד. שנה שעברה בסוכות, ראיתי שכף החיים פוסק את זה להלכה. לא להכניס גוי לסוכה. יש לך עסקים, אנשי עסקים, אתה איש עסקים, באים לבקר אותך חברים, אל תכניס אותם לסוכות. בשום פנים באופן לא. בעיקר בחוץ לארץ, אנשים שיש להם שכנים גויים, ויש להם יחסי ידידות, אתה מזמין אותו למסבר לך חשמל, אתה אומר, בוא, מוסטפה, בוא, תראה רגע, נהיה לי חושך. אז למה נהיה לך חושך בסדר גמור? בסוכות, אל תכניס אותו לך הביתה. אל תכניס אותו לסוכה שלך. מה קורה למסבר חיים לסוכה? מה? ברוך הבא. ברוך הבא. מה אתה מדבר על כלב? אה? זה כמו כלב שנכנס הביתה, מה? אולי על פי מה שנגיד עכשיו, אולי זה ישתנה עלי. אבל לא אומר, כפה חיים לא מדבר על בעלי חיים. מצד אחד יש הרי דעה בגמרא שמותר לעשות דופן מפיל. אז יש לך את הפיל עצמו. השאלה אם לכלב יש דין יותר גרוע מפיל, אני לא יודע. טוב. בכל אופן, אנחנו רוצים לקחת את הסוגיה הזאת וללמוד דבר נפלא ביותר. כתוב בכפה חיים לא להשתמש, גוי לא יש לו להיכנס את הסוכה. ושאלתי את עצמי, גוי מותר לא להכניס אותו לבית כנסת? מותר,
כן? נו, אדם אסור להיכנס לסוכה. מה קרה? סוכה יותר חמור מאשר בפנסת? אמרתי להשמיד תירוץ בשנה שעברה בסוכות, ועם זה הלכתי לישון רגוע. שולח השם למצווה של הסוכות, שלא יבואו לעשות. לא, ודאי שלא נחשב. הוא בא אליך לפגישת עסקים, הוא לא חושב על סוכות שום דבר. הוא בא אליך עסקים, או אחד, יש לך עסקים אחד מהודו, או אחד, אני יודע, מהטוורפן, איזה גוי שאתה עושה איתו עסקים ביהלומים. הוא נמצא כאן בסוכות בהילטון בתל אביב. הוא אומר, וואלה, ראיתי, יש לכם סוכות, וזה, אני יכול לבוא אליך הביתה לצהריים. אם אתה יכול לבוא, אבל אחרי סוכות, בסוכות לא תבוא אחרי שמחת תורה, אם זה חנוכת תורה, כמה שאתה רוצה, מה? יש שאלה, הוא שאל שאלה חשובה. כן. אמרנו שהגוי מותר לו להתקין סוכה, נכון? לא מותר לו, אם הוא עשה סוכה, מותר לך להשתמש בה. אם הוא עשה. כן. אבל אם הוא עשה... אם הוא עשה סוכה, מותר לך להשתמש בה. אבל הוא כבר בפנים. הוא לא בפנים, הוא עשה את הסוכה והלך הביתה. הוא עשה את הסוכה עד י"ד, י"ד הלך הביתה. הייתה שנייה שעה, לפני... י"ד גמר, י"ד עשה את הסוכה, הלך הביתה. הגיע את זה, לא שם, הוא כבר נסע לטיואן, הוא לא נמצא. דובר על הימים שבעזרת השם הסינים יבואו לנו את הסוכות. אבל בכל אופן, זהו, עשה את הסוכה, וזהו, נגמר, הלך הביתה. אז אמרתי לעצמי, מה פתאום גוי אסור לו? למה אסור לו? עניתי לעצמי תירוץ. ישנה גמרא במסכת, מסכת עבודה זרה דף ג'. אומרת הגמרא, שלעתיד לבוא יבואו הגויים ויגידו ריבונו שלם, תן לנו מצווה אחת ונקיים אותה. תן לנו מצווה אחת, אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם מצוות, לא קיימתם אותן. תן לנו מצווה אחת. מה המצווה? סוכה. יש לי סוכה, מצווה קלה, יש לי איך לקיים אותה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מגדיר עליהם חמה כבתקופת תמוז, נהיה להם חמסים, כל אחד יותן לך לסוכה, נותן ביתה, יוצא החוצה מהסוכה. הקדוש ברוך הוא שוחק עליהם. אומרת הגמרא, מה, ועומר רובי המצטער פוטר מן הסוכה? אומרת הגמרא, פטור כן, אבל לא נותן ביתה. כך אומרת הגמרא, יופי, עד כאן. אמרתי לעצמי, יש חז"ל בגמרא מסכת ברכות, אומרת הגמרא, בז לדבר יחבל לו. אם אדם בז לדבר, אתה לא יכול ליהנות ממנו. למה? הגמרא אומרת, והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים, ולא יחם לו. למה? אומרת הגמרא, היות והוא ביזה את הבגדים של שאול, הוריד לו את הכנף של הבגד, לכן הוא לא יכול ליהנות, הבגדים לא חיממו אותו. אמרתי לעצמי, אם הגויים נותנים ביתה לסוכה, מה פתאום שיתנסו לסוכה? לא, אמרתי לעצמי תשובה פשוטה, לא, לכן לגוי אסור להיכנס, זו התשובה שעניתי לעצמי ככה. עד השנה, השנה למדתי פשט חדש לגמרי. מה הפשט שלמדתי? אפשר להגיד שכאילו, כאילו, לא רוצים שתתן את הזכות הזאת, כאילו, אנחנו לא רוצים שהם יסביכו. אם אתה משאיר אותם בסוכה, אז הוא אומר, אני אעשה את המשפט סוכה. כן, אבל זה לא מצוות סוכה. קדוש ברוך הוא הציע לו קיים סוכה, ישב בסוכה, נתן ביתה, אז אומרים נותן ביתה, למה שהפתרון הזה דבר נותן? אחד שנותן לך ביתות, אתה מזמין לו שייתן לך ביתות? אומר, לא, אתה תיתן לי ביתות, אתה רוצה להכניס אותך, זו התשובה שעליתי לי שמה שעברה. השנה... זכר לענני כבוד. מה, מה? הסוכה היא זכר לענני כבוד. נכון, והגויים לא היו שם. נכון, נכון, זו תשובה מאוד יפה, הראיה שגם שבט דן לא היה בפנים. שהיה אחריו עד עבודה זרה, גם הוא היה, תשובה נפלאה ביותר. אבל אני רוצה ללכת לרעיון נפלא שראיתי בספר שמי שמואל. אומר הספר שמי שמואל, אתה יודע מה זה סוכה? סוכה זה בית המקדש. בית המקדש. סוכה זה בית המקדש, מאיפה לקחת את זה? אומר השמי שמואל, בוא נראה פסוק שמופיע בתהילים מזמור ע"ו. ויהי בשלם סוכו ומעונתו בציון. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, ויהי בשלם היינו ירושלים. סוכו היינו בית המקדש. לדוד השם אורי זה ראש השנה, וישעי יום הכיפורים. כי יצפנני בסוכו, ביום רעה יסתירני בסתר רעה. לא, אומר רש"י, יצפנני בסוכו, זה בית המקדש. אז איך קוראים לסוכה? קוראים לסוכה, סוכה זה בית המקדש. אז השם של בית המקדש זה סוכה. אומר הספר שמי שמואל, הקדוש ברוך הוא מזמין אותך להיות איתו בסוכה מיד לאחר יום הכיפורים. מיד לאחר יום הכיפורים, אז תעשה סוכה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה איתו ביחד. אומר השם משמואל, ישב השטן ומביא זוהר, וכשהקדוש ברוך הוא אמר להביא תרומות למלאכת המשכן, ישב השטן והמתין לראות האם עם ישראל יביא תרומות מן הגזל. ואם יהיה תרומות מן הגזל, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא משכין את שכינתי בתוך גזל. הקדוש ברוך הוא שונא גזל בעולה, ולכן בקורבנות אומר פרשת ויקרא, אדם כי יקריב מכם. אומר רש"י, למה אדם ולא איש? מה האדם הראשון לא יקריב מן הגזל? אף אתם אל תביאו קורבנות מן הגזל. ולכן את הזפק של העוף זורקים, לא משתמשים בו. למה? כי העופות אוכלים בכל מיני מקומות.
קודבוך הוא לא רוצה שיכנס כזה לבית המקדש. ולכן, אומר השם משמואל, להיות את זה בית המקדש, לכן יש לימוד מיוחד שלא להשתמש בגזל לצורך סוכה. לכן חג סוכות תעשה לך ולא מן הגזל. למה? זה שחז וחלילה לא נעבור על איסור גזל, זה מה שנאמר כאן בדברי רבותינו. יוצא שהסוכה הזאת זה בניין בית המקדש. אם סוכה זה בניין בית המקדש, נוכל להבין טוב מאוד. גוי, מותר לא להיכנס לבית המקדש? עד חי, יש מקום שנקרא חי, כך אומרת הגמרא מסכת כלים, אומרת הגמרא. חי, היה מקום מיוחד שנקרא חי, עד כאן גוי יכול להיכנס, מכאן ואילך הוא לא יכול לעבור את הקו. אומר אם ככה השם משמואל, לכן לגוי אסור להיכנס לבית המקדש, אומר כף החיים, למה? כיוון שכמו שגוי לא נכנס לבית המקדש, גוי לא נכנס לסוכה. כי הסוכה מבחינת בית המקדש, אם סוכה זה בניין חצי המלגש, הוא דבר שההגנה שיש לנו בתוך הסוכה זה כמו הגנה שיש לנו בית המקדש. איזה הגנה יש לנו בית המקדש? כתוב בחז"ל שבשעה שמשה רבינו גמר לבנות את המשכן, ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן ויברך אותם. מה בירך אותם? וינועם השם אלוקינו עלינו מעשי ידינו כהנה, עלינו מעשי ידינו כהנה, יושב בסתר עליון, בצל שדי תלונן. מחז"ל, בצל שדי תלונן, בצל בצלל, בצלצל שדי, בצל בצלל, התלונן, הקדוש ברוך הוא יבוא לישון. פירוש הדבר שרגע שנכנסים לתוך הסוכה, נכנסים לצילו של הקדוש ברוך הוא שהוא משכן. ומי שנכנס לתוך צילו של הקדוש ברוך הוא שהוא משכן הוא מוגן. רבותיי, אני רוצה לסיים ברעיון נפלא שמביא הגאון רב שלמה קלוגר. אומר רב שלמה קלוגר דבר נפלא. דע לך, הוא אומר, שאדם שנכנס לתוך הסוכה הוא מוגן. אתה יודע למה הוא מוגן? אומר דבר נפלא ביותר, תשמעו את הרעיון הנשגב שלו. אומר רב שלמה קלוגר, יש גמרא במסכת, מסכת תענית, מספרת הגמרא שרב הילקה בן אדם שהתחתן עם גויה. היה אדם שהתחתן עם גויה ורב אמר להלקות אותו. הילקו אותו 40 מלקות והוא מת. מת? הוא לא עמד במלקות. מת, שמע מזה שבור המלך שהוא הילקה אותו ומת, מה הוא עשה? אמר, צריכים עכשיו להרוג את רובה. צריכים להרוג את רובה ולעשות צרות ליהודים. האמא של המלך, קראו לה איפרה הורמי, אמרה לבן שלה, אוי ואבוי לך אם אתה תעשה משהו, אוי ואבוי לך. אמר, למה? אומר, היהודים, אל תתחיל איתם, מי שמתחיל איתם גומר לא טוב. אל תתחיל איתם. טוב, בקיצור, אחרי שהוא שמע את הדבר הזה, עד כדי כך, אז מה הוא עשה? שמע את הדבר הזה, לכן אמר, מה הם יכולים לעשות? הם יכולים להוריד גשם גם בחורף וגם בקיץ. אמר, בוא נראה. עמד רבה בתפילה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא הוריד גשם. איזה גשם? שיטפון בתקופת תמוז, שיטפון! באותו רק שזה מה שהיה, ירד שיטפון מהשמיים, ירד השיטפון, בלילה בא אליו אבא שלו ואמר לו, רובי, אל תישן במיטה. אל תישן במיטה הלילה. למה לא לישון במיטה הלילה? מה קרה? אמר לו, המזיקים רוצים לפגוע בך. אז הוא הלך לישון במקום אחר, בבוקר הוא בא למיטה שלו, ומה ראה? ראה את כל המיטה נקובה בחרבות. אומר רבי שלמה קלוגר, אומר רבי שלמה קלוגר, בוא ותראה, האדם שמגיע לחג הסוכות, כל המזיקים רוצים לפגוע בו. למה? עברת יום כיפור? המזיקים לא רוצים לעבור בשקט הזה שהקדוש ברוך הוא מחל עוונות. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא, תהיה איתי ביחד בבית המקדש, תהיה איתי ביחד בסוכה, אם תהיה איתי בסוכה אתה מוגן. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שנהיה בתוך צילה דמאמנותא, בתוך השראת השכינה, בתוך הסוכה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישפיע עלינו כל ההשפעות הנפלאות של החג הזה, ונזכה כולנו לפתקא טבא ובשנה טובה.